שלום, כאן אתם ביוטיוב. שתוק דניאל. דניאל אוכל לביסלי בסבבה. כאן אתם... מי הגבר שלו הסביס לי? כן. זה שעובד על אנשים בטלפון ובסקייפ. אוקיי, אז זה אני, רז, ודניאל זה המטומטם ההוא שקוראים לו דן בסקייפ עם הפרצוף הזה של מוגובי או משהו. מה? מוגובי. תמות. אז אנחנו נעשה סדרה חדשה, לא סדרה. ערוץ חדש של מתיחות של אנשים. אנחנו נמתח אנשים, מסעדות, דברים, לא יודעים, מחר הזה. דני ימשיך כבודו את דבריי. אוקיי. זה לא יהיה רק בטלפון, זה יהיה גם בסקייפ ויהיה איתנו אולי. מישהו. לא בטוח. רשתוק, די נו. שנייה, הלו. אוקיי. דברים על זה פשוט לכבודו היה שיחת טלפון. כן. וכבודו ממשיך ללוס ביסלי. אנחנו גם נעשה את הסדרה עם עוד מישהו שקוראים לו עידן, הוא פשוט לא כאן כי הוא לא עונה לנו. בוא תוסיף אותו שנייה לשיחה כדי להראות אותו. לא, אבל מה, הם יראו את הרשימה הסודית שלי בחברים, אוף, מצפן. וואלה. מה, אתה רוצה שהם יראו את ה... תתקשר אליו פשוט. איפה? טוב, עזוב, קיצר, אל תתקשר. וזהו, רק רצינו להזמין לכם. לא זהו, די, חוצפן. טוב, אז אנחנו רק רצינו... נו די, רז, פגום במוח. אז אנחנו רק... בפרק הזה אנחנו רק הסברנו מה יהיה, מה זה, מה זה. שתוק. טוב, אז מה אני אגיד לכם את זה בקצרה, איך אני אגיד לכם את זה, ביי. ביי.